היום הלבשה זוהר, יקר מהרבה לתואר, לא חמה ולא סהר, מאור הוסיף במשפחה. חמצוץ, חיים, מה אתה אומר? גם, מסכים. יואל, מה היום? עתידים להיגאל, בדיוק, ניסן הגענו, וניסן עתידים להיגאל. איפה? אהוד לא פה, אבל הוא מסכים, כן. יואל, לא סתם אמר ניסן, אנחנו השבת, אתם יודעים, שבת הקרובה קוראים לה שבת החודש. זה הפרשה הרביעית, הרי התחלנו עם שקלים, עברנו לזכור, עברנו לפרה, ועכשיו החודש. מה זה החודש? עכשיו מתחדשים, זהו, נהיים בני אדם חדשים עכשיו. אפשר להתחיל מההתחלה הכל. ותראו, פרשת השבוע, ויקהל. ויקהל, אתם יודעים מה זה כמה בגימטריה ויקהל? ויקהל בדיוק גימטריה המקווה. המקווה הכי גדול של הבן אדם זה שהוא מתחבר עם יהודים. כשמתחברים יהודים ביחד אין דבר יותר גדול. ומה הדבר הראשון שמשה רבנו מדבר? דבר ראשון, שבת. ויקהל משה את כל בני ישראל ויאמר עליהם אלה הדברים, ולפני שהוא מתחיל את כל המשכן, מה? 6 ימים תעשה מלאכה, לא תבערו אש. מה הסוד הזה? אז בעצם השבת היא התיקון של כל הפיזור שיש לנו בחיים. זה התיקון בשבת. למה? הויקהל הזה הוא התיקון של ויקהלו על הארון ועשו את העגל הזהב. שעשו את עגל הזהב זה היה ויקהלו ועשו בלגן ובאו. הויקהל הזה, השבת הזה, זה בא לתקן. ובמיוחד, למה זה גימטריה מקווה? כתוב בספרים הקדושים שאדם צריך לטבול במקווה בערב שבת. הוא אומר עד כדי כך מי שלא טובל בערב שבת לא זוכה לנשמה יתרה. עד כדי כך שאלו את רבי חיים זוננפלד, שאלו אותו שאלה, אמרו לו אז איך יברך אדם שלא טבל בערב שבת, איך יברך במוצאי שבת על הבשמים? כי הבשמים זה על הנשמה יתרה והוא לא זכה לנשמה יתרה. אז הוא אמר זה כלל ישראל, יש גם רוח של שבת של כלל ישראל. אבל מה הנקודה? הנקודה זה מקווה. מקווה זה נותן התחלה חדשה לבן אדם. כל פעם שבן אדם הולך, מקווה ישראל השם, כל פעם שבן אדם הולך למקווה, הוא מקבל התחלה, מקבל ממש התחלה חדשה. הוא מקבל תיקון לכל המוות, לכל החטא של העגל. ואיך מתחדשים? בן אדם רוצה להתחדש בעבודת השם, איך יתחדש? שבת. למה? איך היא נקראת שבת? תחילה למקראי קודש. זה ההתחלה. כל פעם שבן אדם רוצה להתחיל משהו בעבודת השם, יתחיל משהו בשבת. יוסיף עוד מאכלים, יוסיף איזה בגד יפה לשבת. אם יכול לטבול בערב שבת, יטבול גם בבוקר בשבת. יותר שירים בשבת, יותר שמחה בשבת. ככל שבן אדם יותר משקיע בשבת, אחרי זה כל הימים של השבוע מתברכים בזכות השבת. ולכן דבר אחרון, תראו, בעל הטורים שמתחיל את הפרשה, הוא אומר, למה כתוב ויקהל, ומה היה סוף הפרשה הקודמת, אתם זוכרים? משה רבנו קרן אור פניו. אומר בעל הטורים, לומר שאינו דומה קירון פנים של שבת לשאר הימים. זאת אומרת, בן אדם בשבת יכול לזכות להארת פנים. אנחנו ראינו את רבי ציון, מיום שישי בבוקר הפנים שלו כבר היו כמו אש. כמו אש. זה קירון פנים של שבת, זה משהו מיוחד. אדם זוכה בשבת לבחינה חדשה לגמרי ויכול להתחיל הכל מההתחלה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. תנא דבי